בהנחה שהתכלית זה ליהנות מכל הדרכים, אז עכשיו השאלה, טוב, איך נגיד, איך אני יכול ליהנות מכל הדרכים? אני אתן לך איזה מאוד כיוון, נגיד שמישהו שואל אותי שאלה. ואז הוא אומר לי, תגיד לי, זה הפירוש, הבנתי את זה נכון? אני כעיקרון, כאקסיומה, אגיד לו שלא. לא משנה. כל אחד ואחד שואל את עצמו, האם הבנתי? כאילו בן אדם כזה, יש לו איזה שאלה, ואז הוא מוצא את התשובה, הוא אומר, הבנתי את התשובה? אז כעיקרון לא, אף פעם לא הבנת, למה? כי תמיד גם ההפך נכון. זאת אומרת, אם אתה אומר, הבנתי שזה ככה, זה אומר שאתה עוד לא מחובר לאמת המוחלטת. כי כשאתה אומר, הבנתי שזה ככה, פירושו שהבנתי שזה לא אחרת. אבל המציאות יש בה גם את מה שאתה חושב, אבל גם את השני. כאילו, יותר מזה, כל מה שאני, אני כעיקרון, ובכלל, בוא נלך את זה, נגיד, נפתח את זה, נגיד, לנושא של של הסבל. מה זה סבל? סבל נובע מרצון. אי אפשר לסבול בלי רצון. אם אתה לא רוצה כלום, אתה לא יכול לסבול, אוקיי? אפשר להגיד שאתה גם לא יכול ליהנות, זה כבר דיון אחר, אבל בעיקרון, כדי לסבול, אתה צריך לרצות משהו. עכשיו, אם אתה נגיד רוצה, דוגמה, נגיד שעכשיו יש, נגיד שחסר לך כסף, אתה סובל. למה אתה סובל? לא בגלל שחסר לך כסף, אתה סובל בגלל שאתה רוצה כסף וחסר לך. זה בכלל לא קשור לכסף, זה קשור לרצון שלך באותו רגע. ומה שזה אומר בעצם, שהרצון לא צריך להיות מקובע. מה הכוונה? כשאתה רוצה משהו, אתה צריך לדעת שגם ההפך שלו זה בסדר. זאת אומרת, אם אתה רוצה משהו ואתה מקובע רק לרצון שלך, אז אתה סובל. אבל אם אתה רוצה משהו וגם ההפך שלו זה טוב, אז טוב לך. עכשיו, איפה אנחנו נגיד רואים את זה? איפה זה בא לידי ביטוי? במשחק. נגיד שאתה משחק משחק, אז מצד אחד אתה רוצה לנצח, אבל מצד שני זה לא משנה לכם תנצח או תפסיד. נכון? עכשיו, אם אתה לוקח את החיים ברצינות, אז אתה ממש רוצה להצליח, ואז אתה ממש סובל. כי אז אתה ממש, כי אז אתה תמיד יודע שאתה אף פעם לא מצליח, כי תמיד יכול להצליח יותר. כאילו, אם ההצלחה באמת חשובה לך, אז אתה בבעיה מאוד חמורה. כי אתה, כי תמיד יש הצלחה יותר גדולה, אז זה אף פעם לא ייגמר. ודבר שני, אתה גם תמיד תפחד לאבד את ההצלחה. לעומת זאת, אם אתה רוצה להצליח, כמו שאתה רוצה להצליח במשחק, אז קודם כל אתה רוצה להצליח כאילו רק בשביל המשחק, זה לא שחשוב לך באמת אם תגיע יותר או פחות. ודבר שני, אתה גם לא יכול לפחד לאבד את זה, כמו שבמשחק אתה לא מפחד לאבד את ה... אז זה בעצם הייתה תשובה לשאלה מה הדרך.